טוב, ערב טוב. אני שמח מאוד להיות כאן איתכם. זה תמיד משמח אותי, כל פעם שאני מגיע זה תמיד הפתעה לראות בשעה כזאת, ברוך השם, ציבור גדול שמגיע ולומד ומאוד משמח. התלבטנו קצת על הנושא. בסוף הוחלט לדבר על כשרות הבשר, העופות למעשה, שזה ככה נושא שמדובר הרבה בזמן האחרון, סערת הכשרות. אז אנחנו ננסה, בעזרת השם יתברך, לדבר על עקרונות בענייני כשרות, שחיטת העופות. ננסה קצת בכל אחד מהדברים לראות הבדלים בין כשרות רגילה, כשרות מהדרין, כשרות בדצים למיניהם, ובסוף ננסה לראות המלצות כלליות, לא יותר מדי מקומיות, המלצות כלליות. ו אם תזכירו לי, אז אני גם אתייחס בסוף למשהו ש אני לא אוהב בדרך כלל להתייחס, אבל כיוון שזה כבר עולה, אז צריך לדבר על זה גם אולי. כל מיני השגחות חדשות שקמות בזמן האחרון. אחת מהן טוב, אתם יודעים על מה אני מדבר. בסוף תזכירו לי. טוב, טוב שזה לא יהיה בהתחלת ההקלטה. טוב, עכשיו כל אחד מהנושאים פה באמת היה מקום לדבר עליו שיעור שלם, אבל אין לנו זמן. אנחנו רוצים לתת ככה דגשים מרכזיים על כל דבר ודבר. קודם כל אני חייב לציין שיש תמיד תחושה שפעם היה טוב, והיום בכל הכשרות עם העופות יש בלגן. אז זה נכון שבגלל שזה תעשייתי, הכמות הרבה יותר גדולה ויש כל מיני קשיים שיש, אבל יש גם יתרונות. לא תמיד בכל ההיסטוריה היה יותר טוב. הרבה פעמים שוחטים הלכו ממקום למקום, לא תמיד היה להם את הכלים הכי טובים, את כל התנאים הכי טובים. היום יש פס ייצור, שלב אחרי שלב. יש גם דברים טובים בזה, זה לא שהכל יותר רע. יש גם דברים טובים, אבל יש גם דברים מאתגרים יותר ב מציאות היום. אז קודם כל ההתחלה של הכשרות של העוף מתחילה עוד לפני השחיטה. כתבתי לכם כאן, לא ציטטתי כי זה כבר ארוך מדי, אבל זה מתחיל בזריקות. כאשר וטרינרים נוהגים לתת זריקות חיסונים לתרנגולות, בדרך כלל מדובר על שלוש זריקות, והבעיה היא שהזריקות האלה יכולות לפגוע באיברים פנימיים. יש וטרינרים שמזריקים בצוואר, במקרה כזה זה יכולה להיות בעיה של נקב בוושט. יש לפעמים כאלה שמזריקים למטה בירך, ולפעמים זה יכול לפגוע בצומת הגידים. יש כל מיני זריקות שיכולות לפגוע בכל מיני מקומות שעשויות להפוך את התרנגולת אולי לטריפה. הזריקות האלה היה מקום לראות בעבר, יש כל מיני תשובות בחתם סופר אחרות, בוא נראה מה קורה אם זה טריפה, בוא נראה מה קורה אחרי י"ב חודש. אבל התרנגולות, התרנגולים שלנו, אין להם את הזכות לחיות כל כך הרבה, כי בדרך כלל שוחטים אותם באזור יום ה-40 ללידתם. את החיסונים עושים באזור יום ה-11, זה גם משתנה קצת, אבל זה פחות או יותר מה שעושים. אז אי אפשר לראות ולראות שהתרנגולת ממשיכה והיא לא טרפה. עכשיו בדברים האלה יש ויכוח גדול. הבאתי לכם כאן את
מקורות בלי לציין יותר מדי, אבל אם אני אגיד בקצרה, אז בשו"ת מנחת יצחק, שמופיע כאן חלק זין, סימן נון גימל, הוא מחמיר מאוד בנושא, והוא חושב שכל פעם כשיודעים שהייתה זריקה, אז זה ספק טרפה. ממש יש בעיה להשתמש, אלא אם כן היה פיקוח. זריקה בלי פיקוח. ספק טרפה. ורק אם היה פיקוח, או אם לא בטוחים שהייתה בכלל זריקה, אז אפשר להכשיר. לעומת זאת, בציצי אליעזר מקל יותר, והוא חושב, כך גם יצא מהרב פרנק ושוטר צבי, שהוא חושב שבעיקרון, גם אם הייתה זריקה אפשר להקל, אלא אם כן הזריקה הייתה ממש במקום הסימנים, והוושת במקום שממש הסימנים של העוף, ששם אם רואים את זה וזה ניכר ולא הייתה השגחה, ששם זה יותר בעייתי. הבאתי כאן שוט לבושי מרדכי שרוצה אפילו להקל עוד יותר. הסיבות להקל, קודם כל לא בטוח שבכלל נטרף משהו בפנים. חוץ מזה, יש תשובה של חתם סופר שאסר, ויש כאלה אומרים, תשמע, חתם סופר לא דיבר על וטרינרים, על אומנים. דיבר על כל האנשים שעושים, דוקרים לכל מיני סיבות. כשמדובר על מישהו מקצועי, אז החשש שיקרה משהו נזק לעוף הוא יותר קטן. וחוץ מזה שיש להם עניין שישפר את הבריאות של העוף ולא הפוך. למרות זאת, יש כאלה שטוענים שזה באמת בעיה של ממש טרפה של הזריקות האלה, שזה ספק טרפה. למעשה, הכשרים פשוטים, הרבה פעמים לא תהיה בדיקה בכלל של התרנגולת בשלב הזה. לא תהיה השגחה או פיקוח לגבי הזריקות. ככל שההכשר טוב יותר, אז יהיה פיקוח. יהיה פיקוח על הזריקה, וטרינר, תהיה השגחה. שם, עוד לפני שהתרנגולים הגיעו למשחטה, עוד במקומות שלהם שהם גדלים, ששם כשהווטרינר עושה את הטיפולים, יבוא רב, יבדוק, יראה איפה לתת. יש גם שיטות עוד יותר טובות, שהתחילו בהם לפני עשרות שנים, אבל לאט לאט זה התפתח, זה התחיל במדגרת יבנה, לתת את הזריקה במקום לתרנגול, לתת אותה בביצה. שלושה ימים לפני שהתרנגול נולד בכלל, שהאפרוח נולד. ואז זה ודאי לא בעייתי. אז עכשיו אני חייב להגיד, לגבי הזריקות, הייתה סערה גדולה מאוד לפני שנה וחצי, ועוד פעם, בעדה החרדית, ששם זה הכשר טוב. היה מישהו שטען שזה נכון שהזריקה היא בסדר, היא עצמה לא פוגעת. אבל הוא אמר שהחומר שמזריקים פוגע אחרי זה בצומת הגידים, שעוד נדבר על צומת הגידים, וגורם לתרנגולת להיות טרפה, וזה יצר בלגן עצום, כי בדת הצידה החרדית זה הכשר מאוד מקובל יחסית, בלגן עצום. אני אומר, מצד אחד, ברור שהדבר היותר טוב הוא לעשות בדיקה, לעשות הנחיה הלכתית, לבדוק איפה באמת לתת את הזריקה, לתת בביצה זה עוד יותר טוב. מצד שני, להגיע לפאניקות בכל דבר, כמו שקרה בעדה החרדית, לא בטוח שזה כל כך מוצדק. יש גם אחוזים קטנים מאוד, ביטולים. טוב, זה דבר ראשון. דבר השני, ההובלה. זה מפתיע, כי בדרך כלל כשאתה מדבר על כשרות, אתה אומר, בוא נראה את השחיטה, את הדברים, אנחנו בכלל עדיין לא הגענו למשחטה, אנחנו בהובלה. מובילים את העופות בתוך כלובים. עכשיו, גם שם לפעמים יכולים להעמיס כל כך הרבה שיכולה להיות בעיה מסוימת, גם כן בדוחק ובדברים גם יכולים להיפגע. אבל בוא נאמר ששם עברנו את השלב הזה. יש בעיה נוספת. תרנגולת הזאת, תודה רבה,
היא לא ממושמעת כל כך. זאת אומרת, הנגולים, בואו לכאן. לא תמיד הן באות, לאן אתה רוצה. עכשיו, מדובר על כמויות, מה אתה עושה? איך אתה מביא אותם, מזיז אותם מקום למקום? אז דרך שהיא מאוד מקובלת, קחת מסעית, יש פתח מלמעלה. כל התרנגולות, הן מגיעות למקום, אז שופכים אותם. ואז הן מגיעות בדיוק למקום הנכון. שפכת אותם. אבל חוץ מצער בעלי חיים, שזה קצת, שלא תמיד זה אנושי, תרנגולי, כי לא יפה להתנהג בצורה כזאת, אבל יש גם בעיה הלכתית אולי, תסתכלו כאן במקור הבא, שולחן ערוך, יורדיה, סימן הולכת, סעיף א', נפולה אסורה, כיצד, ומה שנפלה, אם הייתה עומדת על רגעיה כשנפלה, אם יש מקרסה עד המקום שנפלה, 10 טפחים, חוששים שמא נתרסקו איבריה, אם הייתה שוכבת גלגלה, צריך שיהיה גובה המקום 10 טפחים. בקיצור, יש כאן שאלות באיזה צורה הבהמה נפלה, שיכול להיות שיש חשש שאולי משהו נפגע בפנים, משהו יתרסק באיברים ועכשיו צריך לבדוק אותה. השולחן ערוך אומר, בסוף הדברים, שאם לא נפלה אלא היא פילוה, אפילו פחות 10 טפחים חוששים לה, כלומר אם יפילו אותה זה עוד יותר גרוע. אז גם הם בנפילות, ממקום יותר נמוך, אם יפילו אותה זה יותר בעייתי. טוב, מה עושים במקרה כזה? עכשיו יש עוד מקרה דומה, לא אותו דבר, אבל גם מצוי לפעמים, סעיף בית האוף שדרסו אדם ברגליו או טרפו לכותל. יש המון אופות. אלה שמכניסים אותם עוברים ורצים, זה הכל מלא בעופות, לפעמים דורכים, לפעמים מעיפים הצידה. כל המקרים האלה, יש לנו חשש שאולי יש טרפה. אז מה עושים? כתוב בסעיביו, הלכה כשרה ואינה צריכה בדיקה. כלומר, אם היא הולכת, במה בדברים אומרים, כשהלכה הילוך יפה. ואם הלכה והיא צולעה, צריכה בדיקה. אז צריך לתת לה ללכת. אומר הרמה, איך לתת לה ללכת? דלת אמות. דלת אמות. אתם מבינים, יש לנו עכשיו מלא תרנגולות. העיפו אותן, לתת לכל אחת ללכת דלת אמות עכשיו שנפלה, זה לא תמיד ריאלי כל כך. ככל שההכשר יהיה טוב יותר, ידאגו שהתרנגולות יצאו בצורה יותר מכובדת מהכלוב שלהם, מהמסעית, ואם קרה משהו, אז יש משגיח מיוחד שהוא אחראי על זה. הוא רואה, רגע, מישהו פה העיף תרנגולת, לוקח אותה הצידה, עושה לה בדיקה דלת אמות. אבל זה, בהשגחות יותר פשוטות, בדרך כלל לא יהיה קיים. ככל שההשגחה יותר טובה, אז הדבר הזה ידאגו לו גם כן. כן. בסוף ננסה לדבר, בסדר? בסוף, על חלק מהדברים, בעזרת השם. אני רק חייב להגיד, המטרה שלנו היא להגיד את העקרונות, לדבר קצת על השגחות, לראות מה יותר טוב, מצד שני גם לא להיכנס לפאניקה על כל דבר, כי קיצור, דברים הם מורכבים קצת יותר. יש תמיד מצב שאתה רוצה להיות יותר טוב ולעשות דברים יותר טוב, ומצד שני, לא כל דבר הופך את כולם לטרפה, יש ביטולים ויש עוד דברים. אז אני, אם מישהו פתאום יצא באמצע, רק אני אומר שלא, אנחנו אומרים דברים ועוברים על עקרונות ונסים לראות איך צריך להיות יותר טוב, אבל מצד שני גם לא כל דבר צריך להיכנס ללחץ, ואנחנו עוד מעט נדבר על זה. הדבר הבא זה הסכין. יורדיה, סימן י' חצי ו' המקור של כל הדברים וכולין דף י' ז', מה אומרת שבדיקת סכין מן התורה, והסכין צריך להיות חלק, אומר השולחן ערוך, שיעור הפגימה כלשהו. סכין בלי שום פגימה, כשאתה עובר עליו ממש בלי שום פגימה, ואיך בדיוק לעשות את זה, אומר השולחן ערוך וסימן י"ח סעיף ט', בדיקת הסכין צריכה הביסרה והטופרה גם על הבשר וגם על הציפורן, והתלת ארוחתה, דהיינו שמוליכה ומביאה על בשר אצבעו ואחר כך מוליכה ומביאה על ציפורנו, משלוש רוחותיה שהם פיה ושני צדדיה, כדי
שלא יהיה בהם גם כלל, ויבדוק לאט ובכוונת הלב שלא יפנה ליבו לדברים אחרים. צריך לעשות 12 בדיקות. יש לנו בסכין, יש צד הזה, צד אחד כאן, אחרי זה יש את הצד השני, ויש את הלהב. כל צד כזה צריך לבדוק הלוך ושוב. אחרי זה להפוך, הלוך ושוב. אחרי זה את הלהב, הלוך ושוב. גם על הבשר וגם על הציפורן, סך הכל 12 בדיקות. בגלל שהסכינים מאוד חדות היום, נוהגים רוב הבודקים לבדוק רק על הציפורן, להסתפק בשש בדיקות על הציפורן, ובדיקה כזאת בצורה עדינה, אתה יכול לראות, אתה מנסה, אני עצמי ניסיתי כמה פעמים, למרות שאני לא, זה לא התחום שלי, אבל זה עדיין דבר חד. היה לי חבר שלמד איתי עשרות שנים בטיב מאיר, והיה לו חתך גדול באצבע, אז הוא סיפר שהסבא היה שוחט, והוא ראה את הסבא, לוקח את הסכין ועושה ככה, אז גם הוא ניסה, וזה כנראה חתך לו את האצבע, תפרו לו, בקיצור. אז סכין מאוד חדה, אבל בודקים בצורה הזאת, מהשולחן ערוך, בנחת. עכשיו, איך אתה בודק? אומר השולחן ערוך, לא איך, מתי אתה בודק? בסעיף ג' שם, צריך לבדוק הסכין קודם שחיטה. ואם לא בדק, לא ישחוט. ואם עבר ולא בדקה תחילה, ואחר כך בדקה ומצאה יפה, שחיטתו כשרה. אז אתה צריך לבדוק כל פעם, בין שחיטה לשחיטה, לבדוק את הסכין. עכשיו, השולחן ערוך כותב שאם לא בדקת, אם תבדוק אחר כך, מצאת שחיטתו כשרה. מה קורה אם אתה שוחט בהמות הרבה? אומר השולחן ערוך, סעיף י' א', השוחט בהמות הרבה ועופות הרבה, צריך לבדוק בין כל אחד ואחד. שאם לא עשה כן הוא בדק באחרונה ונמצאת סכין פגומה, הרי הכל ספק נבלות ואפילו הראשונה. אז אם אתה שוחט הרבה, אתה צריך לבדוק כל אחד ואחד. אם לא תבדוק, בסוף, אם תמצא את הסכין פגומה, כולם יהיו טרפות, גם הראשונה, כי אולי זה, לא בדקת לפני, אולי זה נפגם באור עוד לפני שהתחלת, בקיצור, הכל יהיה טרף. עכשיו, לבדוק בין אחד לאחד, פעם היו שוחטים, כמה היו שוחטים? אדם היה שוחט, 5, 10, 20 ביום, כאילו, היה שוחט, כמות, אין בעיה, תבדוק בין אחד לאחד. במציאות היום, אנחנו עוד נדבר על קצב השחיטה, במציאות היום, שוחט, שוחט, כל שוחט, שוחט לפחות מאות עופות ביום. כל שוחט, יש עשרות שוחטים במשחטה, הרבה שוחטים, תלוי כמה. אי אפשר לבדוק בין עוף לעוף, אי אפשר. הרמה אומר, הגה, ומי שרוצה להכניס עצמו לספק זה, אינו צריך לבדוק סכין בין שחיטה לשחיטה. מהרמה, אם אתה רוצה, אתה יכול לבדוק כמה ביחד, אבל קח סיכון. אם בסוף הסכין פגומה, הכל טרף. ברוך אתה... נבלה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הכל יהיה נבלה. עכשיו, בעבר, פוסקים דיברו, פרי תואר ואחרים דיברו על, טוב, תבדוק כל 5 עופות, כל... זה לא ריאלי היום. והיום זה תלוי במשחטות השונות, אבל יש כאלה שבודקים, למעשה, כשאני אומר בודקים, מחליפים סכין, כי היום בדרך כלל יש בודק, שהוא בודק לפני איזה כמה סכינים, ואז השוחט מחליף את הסכינים כל כמה זמן. יש כאלה כל 10 דקות, כל 15 דקות, יש כאלה כל הליין, לפעמים 30 דקות, תלוי בדברים. אם קרה שפתאום ראו תקלה, אז בעיה. עכשיו צריך לדעת שבשביל זה גם שוחט צריך להיות ירא שמיים. לא כל שוחט
יוכל ככה ישר להגיד, תשמע, יש בעיה, צריך לזרוק את כל העופות האלה. אולי נדבר אחרי זה, הוא גם מקבל את המשכורת מבעל הבית, שזה גם קצת בעייתי, לפעמים הוא חושש, הוא מפחד. יש לפעמים מקרים, קרו מקרים, ששוחט אחרי 100 עופות, פתאום ראה שהסכין פגומה. אבל בינתיים היו עוד 10 שוחטים, והמאה העופות שלו עם כל העופות האחרים נכנסו לתוך אמבטיה הגדולה כזו. עכשיו זה 1,000 עופות. מה עושים? האם יש כאן ביטול? אולי יש ביטול, אולי יש ביטול ברוב. אולי אין ביטול. עכשיו לא נכנס לכל הסוגיה. חתיכה ראויה להתכבד, דבר במניין, יש כאן כל מיני דברים לדון. בדרך כלל, בכל מיני מצבים כאלה, לא יזרקו את כל העופות לפח, אלא יעבירו אותם להכשר רגיל. בדרך כלל יסמכו על ביטולים כאן, במקרים של ערבוב כזה, אבל להכשר רגיל, לא להכשר מהדרין. אבל בהכשר רגיל, אם יהיו קונה תקלות, בדרך כלל כן יסמכו על ביטול. אבל אני לא נכנס לכל הפרטים האלה עכשיו. אז זה לגבי הסכין. אני רוצה חייב להגיד, אין הרבה תקלות בסכין. בדרך כלל, הסכינים טובות, אין הרבה תקלות. התקלות הן מועטות. יש, אבל מעט, ולכן שווה למשחטות לקחת את הסיכון הזה, כי זה לא קורה הרבה. זה קורה מעט מאוד, אבל זה יכול לקרות עדיין. הדבר הבא, קצב השחיטה, כן. אז צריך לבדוק, יש מישהו שהוא אחראי, יש רב, בודק, הוא לוקח לך את הסכין מיד. הוא בודק, יש... הדבר הבא זה קצב השחיטה. בתורה, בגמרא, ברמב״ם, שולחן ערוך, לא כתוב איזה קצב שחיטה בדיוק צריך לשחוט, כי זה לא היה כל כך רלוונטי. זה נהיה רלוונטי כשהיה לחץ גדול, ואחד המקרים שהיה לחץ גדול זה היה יום הכיפורים, ערב יום הכיפורים, כשעושים כפרות, הרי אצלכם בבית, נכון, השוחט מגיע לשחוט כל התרנגולות בכפרות. טוב, אנחנו כבר עברנו לצדקה בדרך כלל מכל מיני סיבות, אבל יש כאלה שעד היום עושים תרנגולת, והמשנה הברורה מתאר את הבעיות שיש בדברים האלה, תרי"ש סעיף קטן ב', ובמקום שמתקבצים הרבה ביחד ודוחקים זה את זה, והשוחטים נעורים כל הלילה בפנים זעופים ואינם מרגישים בסכין מפני רוב העבודה, ויוכל לבוא לידי איסור נבלה. טוב יותר לשחוט הכפרות יום או יומיים קודם יום הכיפורים, כי כל 10 ימי תשובה הוא זמן לכפרות. או שיסרבו על ראשיהם במעות ותחשב אליהם מצדקה, שלא יהיו נכשלים ואיסור נבלה חס ושלום. ומי שיכול ורוצה מן המובחר יקרא השוחט לביתו באשמור את הבוקר. וכהיום המנהג בכמה מקומות שהשוחטים נעורים והולכים לבית כל אחד ואחד אחר חצות הלילה עד אור היום. ולכן מן הנכון שישנו השוחטים מקודם כדי שלא יתעלפו. וכן צריכים להכין כמה סכינים בדוקים ומשעת שחיטה יראה לבדוק בכל פעם ולא יסמוך על מה שבדק בתחילה. והנה אף כששחט בבית בעל הבית הדרך הוא שבאים גם מבעלי בתים הסמוכים, ובפרט ששוחט בביתו באים הרבה שלוחים ביחד עם הכפרות, מחמת שצריך לשחוט כפרות הרבה. אין הזמן מספיק לבדוק בכוונת הלב, בדיקות, וקרוב הדבר שמחת חיצה לא ידקדק כתב הבדיקה. אז המשנה הברורה כאן אומר, צריך להיזהר. צריך להיזהר מקצב שחיטה מהיר יותר, מהיר מדי, צריך להיזהר משחיטות בלילה שעייפים. קצב השחיטה כיום, במשחטות שהן הכי פשוטות, הכי... פחות מקפידות, זה יכול לפעמים להגיע קרוב ל-20 עופות לדקה. ככל שהמשחטה טובה יותר, הקצב ירד. 15, 13, בדרך כלל במשחטות המהודרות של הרבנות, המהודרות הטובות, הקצב הוא באזור 13. לדקה, לפעמים 12, משחטות של בדצה עדה החרדית, הרב לנדו או שווה ערך,
בדרך כלל זה יהיה 12, 10, 9, עד כאן בערך. כלומר, בין 9 ל-12, משהו כזה. עכשיו, הדבר הזה הוא גם דבר ש... איך עושים אותו בדיוק? איך אתה דואג לקצב? אז משחטות טובות, פעם זה היה נדיר, היום כבר זה נכנס. יש להם כמו קרוסלה כזאת. זה ממש התחיל קודם משחטות אצל הרב ורנר, כשהייתי צוב במשחטה, ככה זה היה מיוחד, היה קרוסלה מסתובבת. יש שם אחורים. הקרוסלה, כל פעם כשהשוחט שוחט, הוא שם את התרנגולת השחוטה בחור שיש בקרוסלה הזאת. אם הוא ישחט בקצב מהיר מדי, הוא יישאר עם תרנגולות בידיים. לא יהיה לו איפה לשים אותן. כי היא מסתובבת בקצב כזה של 13 לדקה. אז זה דרך כדי שהוא יוכל לעשות בצורה נכונה. ועשו את זה כי גם יש כל מיני בעיות אחרות. היו שוחטים שכל כך נכנסו כבר ללחץ מהקצב, שלפעמים, הייתי בדיוק משחטה, אמר לי הרב ורנר, שלפני זה היה איזה שוחט, שכל הזמן הוא רואה אותו ממלמל, הוא אומר, מה אתה ממלמל? אז הוא כל הזמן סופר לעצמו, אחת, שתיים. עכשיו, כשאדם מתעסק בדברים אחרים, אז זה גם בעיה, הוא צריך להתרכז בשחיטה עכשיו. אם הוא מתחיל עכשיו להתרכז בקצב, זה גם לא תמיד. אבל אם יש לו קרוסלה או משהו שמכוון אותו, הוא לא צריך לחשוב כל כך, הוא רואה את הדברים זזים, הוא נמצא. עכשיו, אני חייב להגיד שהקצב הזה של השחיטה הוא מאוד מסובך, כי לבעל הבית יש יתרון והוא רוצה שיהיו כמה שיותר עופות. לא זו בלבד, יש משחטות שהשוחט מקבל כסף לא לפי שעות, אלא לפי עופות. לא מעט משחטות כאלה. אם הוא מקבל לפי עופות, איך זה נקרא היום? ניגוד אינטרסים. זה לא טוב. כמה שישחט יותר, לפני כמה שנים, לקחתי את הכולל שלי, שהיה של מרכז הלכה והוראה, לבקר במשחטה, לראות קצת, אנחנו נכנסים למשחטה, עוברים, הכל טוב נראה, בסך הכל עוברים שלב שלב, לראות, נראה בסדר. קצב שחיטה, אנחנו מודדים על השעון, עומדים שם 13 לדקה, נשמע בסדר. אוקיי, היינו שם איזה שעה, שעה וחצי, יצאנו, הלכנו לאוטו. כשהגענו לאוטו, אחד החבר'ה אומר, אני רוצה לחזור. אמרו, טוב, תחזור. אנחנו מחכים, הוא חוזר, אף אחד כבר לא שם לב, יצאנו, הוא חוזר, עומד ליד השוחטים שם, מודד עוד פעם עם שעון את הקצב, 17 עופות לדקה. עבדו עלינו, בקיצור, עבדו עלינו. אני ממש, זה מרגיז אותי שעובדים עליי, כאילו, היית עוד נראות 17, אתה משנה כאן, זה כבר נראה לא ישר. עכשיו, יש בעיה, כי באמת מהשחטה הזאת, השוחטים מקבלים לפי עופות, ובקיצור, הם לא יכולים לעבוד בקצב כזה, גם ככה אין להם מספיק כסף, אז הם יכולים, יכולים, אבל הם מעלים את הקצב. אז זה דבר ש... ככל שההכשר יהיה טוב יותר, קצב השחיטה יהיה סביר יותר. אם אנחנו מדברים על קצב שחיטה, אתה מדבר על... בואו ניקח את המוגזם. אתה מדבר על 20 עופות לדקה, אז כל כמה שניות הוא שוחט תרנגולת? 3 שניות, נכון? 3 שניות. אתה מדבר על 10, נתן לו כבר 6 שניות. עכשיו אני חייב להגיד, יש כאן עוד כמה דברים שאולי נזכיר אותם עכשיו, זה קשור גם לעניין הזה. זה כאילו דברים שלא כתובים בהלכה בשולחן ערוך, אבל הם מאוד משמעותיים. למשל, יש לא מעט משחטות, היום זה יורד, אבל יש משחטות כאלה, שליד השוחט יש עוד בן אדם שלוקח ממנו את התרנגולת כדי לחסוך זמן. נשמע טוב, נכון? הוא שוחט, אז מישהו לוקח את התרנגולת, זה חוסך זמן. אבל זה ממש בעייתי. ולמה זה בעייתי? אתה שוחט בקצב מאוד מהיר. טק, טק, טק. אם מישהו לוקח לך את התרנגולת, יש חשש, אולי פעם הוא ייקח לפני שגמרת לשחוט. זה, תחשבו על הקצב.
הוא שוחט, אתה לוקח, הוא שוחט כל שלוש שניות או כל... אז זה דבר שיכול להיות בעייתי. חוץ מזה, שמתברר ששוחט, שיש לידו מישהו שמחכה לעוף, הוא בלחץ. יש לך מישהו, כל הזמן מחכה, שאתה כאילו חס ללחץ, אתה כבר לא עובד בצורה נורמלית. אז אלה דברים שלא כתובים, המשחטות טובות זה לא יהיה. לא יהיה את הדבר הזה. בעיקרון כתוב בהלכה שבשחיטה השוחט צריך אחרי השחיטה לפרק את הראש אחורה, לראות שהוא עומד שחט את רוב הסימנים. הוא צריך לפרק בעצמו, ואז בדרך כלל בשחיטות הנורמליות הוא שם בעצמו את זה בתוך אפר, קיים מצוות כיסוי אדם. כל זה מתרחש, אתם מבינים? אנחנו גם בשחיטות המהודרות, אנחנו מדברים אז לא שלוש שניות, יש לך חמש שניות, אבל הכל מתרחש. השחיטה, לפתוח, לראות שהכל בסדר, לשים בתוך האפר, אבל שוחטים טובים עושים את זה טוב. אבל ככל שהקצב הוא מהיר יותר ואתה מתקרב לשלוש שניות, זה כבר מתחיל להיות פחות ריאלי. יפה מאוד. עכשיו, יש עוד דברים שגם הם לא כתובים, כמו שאמרתי בפוסקים הראשונים, אבל מצד שני זה דבר ברור. כמה זמן הוא עובד? כמה זמן מנוחה יש לו? היו מקומות שבהם שוחטים היו עובדים שעתיים ברצף. זה המון זמן, המון זמן. היום ברוב המקומות, הכשרי מהדרין בוודאי, אבל לאט לאט גם בעיקרון בהנחיות שהרבנות זה אמור להיות כך, ובהרבה מקומות זה באמת כך, ששוחט אמור לשחוט לא יותר מחצי שעה. גם חצי שעה, בוא ניקח קצב איתי יותר, 13 עופות לדקה, כמה הוא שחט בחצי שעה? כמה? 180? לא עשיתי חישוב, אבל אתה זורק 180, זה נשמע טוב. כמה? 390? 60? 390? טוב, מקובל פה? מה החלטתם? 390, בסדר. בקיצור, גם אם זה רק חצי שעה ובקצב איטי יחסית, הוא שחט מאות עופות, אתם מבינים שזה טק, טק, מאות עופות, הוא חייב את ההפסקה הזאת. אז זה גם דבר שצריך להקפיד עליו. כמו שאמרתי קודם, מה ההסכם עם השוחטים? האם הם מקבלים לפי שעה או מקבלים לפי עופות? שהרבה פעמים זה לפי עופות. יש עוד דבר שהיה ראוי שיהיה, אבל הוא לא כל כך מתרחש, ממי אתה מקבל את המשכורת. היה יותר טוב שתקבל את המשכורת מהרבנות. שאתה לא תהיה תלוי בבעל הבית בכלל. בדרך כלל זה לא כך, בדרך כלל אתה תלוי בבעל הבית, ואם אתה מעצמם אותו יכול גם להעיף אותך או ש... זה קצת יותר מורכב. אז אלה דברים צדדיים, אבל גם דברים בעלי משמעות. דבר נוסף, האם השחיטה נעשית ביום או נעשית בלילה? משחטות טובות, מהודרות. עכשיו, כשאני אומר מהודרות, יש כשרויות שכתוב מהדרין, אבל השחיטה היא בלילה. זה מהודרות, אני אומר שזה באמת מהודר. זה שכתוב מהדרין, לא תמיד זה באמת מהודר. אבל משחטות טובות, השחיטה לא תהיה בלילה. לא תהיה שחיטה לילה. שחיטת לילה היא מאוד מסובכת. שוחטים עייפים, הם לא יכולים לישון תמיד ביום. לא פשוט לשחוט בלילה. שחיטות טובות יעבדו ביום ולא בלילה, אבל יש מקומות שכן בהחלט שוחטים בלילה. זה לא מזלו קשר, אבל זה דבר שהוא יותר בעייתי. הדבר הבא, מריטת נוצות. אני לא אעריך בזה, אבל מורטים נוצות. יש נוצות שמורטים לפני שחיטה, אחרי שחיטה, יש כל מיני דברים, מריטת נוצות. אני לא נכנס עכשיו לכל הדבר הזה, לא נכנס, טוב, יש כאלה שפעמים צריך להיות גלוי הבהמה, גלויה ולא מכוסה בנוצות, ויש מריטות שעושים אחרי. בכל אופן, הבעיה במריטת נוצות, כשמורטים נוצה, זה דבר שיכול להיות דם. אתה מורט את הנוצה. אתה צריך למרוט אותה על ידי מים. יש דרך עוד יותר טובה למרוט על ידי מים חמים.
ואז זה יוצא עוד יותר בקלות. היו מקומות שהשתמשו במים חמים קצת, אבל אם אתה שם מים יותר מדי חמים, אתה כבר בבעיה, כי אומר שולחן ערוך ביורדיה, סימן סמכי ציף יהוד, אין מולגין גדיים וטלאים ועופות בכלי ראשון, אלא אם כן ניכר את החלב ומלחם, וכן לא יערע אליהם בכלי ראשון, ואם יירה די בקליפת האור. זאת אומרת שלפעמים יש בעיה שלפני שזה עבר מליחה, אתה שופך מים רותחים, אתה מבשל את הדם. אז זה דבר שיכול להיות בעייתי, אמנם אתה הוריד את האור, זה כבר בסדר, אם לא אוכלים את האור של העוף. אבל בעיקרון, למרות שמבחינה מקצועית היה יותר טוב שהמים יהיו חמים כשמורטים, זה לא צריך להיות כך, זה צריך להיות פחות, זה צריך להיות אצל כולם ככה, אבל זה עוד נקודה שצריך להשגיח עליה. הבעיה היא לא כזאת, הבעיה היא שזאת הבעיה הבאה. כתבתי כאן, לא יודע אם הבאתי מקור על זה. הבאתי. אז בואו נלך לזה רגע ואז נחזור אחורה. אם מדובר אפילו על אחרי שחיטה, הבעיה שיכולה להיות זה שלפעמים במריטה הזאת יש צרירות דם. יש לפעמים דם נצרר שהוא איזה משהו שהוא לא רק סתם דימום רגיל, אלא משהו בדרך כלל בצבע סגול, שחור, של דם שנצרר, והשולחן ערוך יורדי הסימן סמך זין, על פי חולין צדיק ג' אומר, נצרר אדם מחמת מכה, אסור לבשלו עד שיחתוך המקום וימלכנו יפה. כלומר, המליחה לא תוציא את הדם שנצרר, אלא אם כן אתה חותך, עושה חתך במקום, אם אתה עושה חתך, אז אדם יכול לצאת. עכשיו, זה דבר מאוד מעניין, הדבר הזה, כי בדרך כלל, כשאתה מקבל עוף הביתה, אין לך כבר שאלות. אין שאלות, העוף בבית, אין מה לשאול. פעם היו באים עם תרנגולת, לרב, כל מיני, היום לא באים כל כך, כי אחרי שאתה מגיע, מקבל את זה בסופר, אין לך כבר דברים, כל האיברים הפנימיים לא שם, אין הרבה שאלות. לפעמים יש. היה מקרה שמישהו בא אליי עם כל האיברים הפנימיים, הכבד, הלב, הכל בפנים. היו תקלות, יש מקרים, אבל יש דבר אחד שהוא יכול להיות לכל אחד בבית. כל אדם שמתעסק קצת באוף, כל אישה שמתעסקת, תמיד שואלת את עצמה, מה זה האדם הזה על האוף? טוב, אנחנו אומרים, האדם הזה זה לא בעיה, אחרי מליחה, זה מועל, זה, לא, אין בעיה. האדם הזה לא בעיה. אבל יש דבר שהוא יכול להיות עדיין בעייתי גם בבית, וזה דם נצרר. לפעמים, בעיקר בגלל הנוצות שמרתו, אפשר לראות פתאום משהו בצבע סגול כהה, בצבע שחור כמעט, שזה אולי דם נצרר. אם זה דם נצרר, אז המליחה לא הועילה למקום הזה. הדבר הזה לא פוסל את העוף, אבל זה אומר שאתה צריך, אם זה היה לפני המליחה, היית רק חותך, חתך. אם זה אחרי המליחה, אין מה, אתה לא תמלח עכשיו, אתה, אחרי המליחה אתה צריך להוציא את המקום הזה, להוריד את החתיכה הזאת. עכשיו, לא צריך להיכנס לפניקה, לא כל דם שאתם רואים זה דם נצרר. דם נצרר זה באמת שאתה רואה את זה סגול כהה, שחור, שאתה רואה משהו, שהייתה שם מכה כנראה, מרתו משהו, הייתה מכה וכנראה מזה זה נוצר, אז זה דבר שבעיקרון אמורים לבדוק אותו, ככל שההכשר טוב יותר, יבדקו דם נצרר, ויחתכו שם, לפני המליחה. ככל שהכשר נמוך יותר, אז לא תמיד ישימו לב לכל הבדיקות האלה לפני המליחה. אז תודה על הדברים, זה רק חיזק את ה... שח נצרף מחיים. מה זה? אחרי שאדם מת, אחרי שהבהמה מתה, איפה יצא לאדם? לא מתלים. רק מחיים שייך דבר כזה. זה הסימן, אם זה בחיים או מחיים. מצוין. נצרה, לא נצרה. אז... שח, לחתה לגולת מתה, תלבקה, יצא לאדם. אבל גם הדבר הזה, גם הדבר הזה, יש נוצות שמורידים גם לפני שחיטה. איזה נוצות מורידים לפני שחיטה? מי מורידים לפני שחיטה? לא, אז תלוי מה. יש לנו בשחיטה, אז קודם כל יש הבדל בין עופות לבין כל מיני בעלי חיים, שלפעמים צריך להוריד מהם דברים כדי שיהיה גלוי. שהשחיטה תהיה גלויה, שצריך להזיז הצידה. בהמה אין נוצות, שערות. לא בהמה, לא בהמה. לא אין נוצות. גם השערות הצידה. גם הנוצות, אני לא יודע אם הבאתי למקורות כאן הדבר הזה, אבל אבל
הדין הזה של הנוצות מופיע בבכורות כ"ד עמוד ב' ויורדיה בסימן כ"ד סעיף ח' בסימן כ"ג, שיש לפעמים נוצות שיש דינים, הגמרא שם אומרת שחט אותה לפניו, יש דין של חלדה, ויש מקרים שבהם כן יש מצבים שבהם נוצר כמו פצע כזה, וגם בדבר הזה, גם אחרי השחיטה, גם הדבר הזה יש מקום לדון על פצעים שיכולים להיווצר אולי אם זה היה סמוך מהמריטת הנוצות, הרי הכל צמוד, הכל מיד אחד אחרי השני. הדבר הזה של דם נצרר בכל אופן הוא מופיע בשולחן ערוך, כלומר זה דבר שכתוב בשולחן ערוך, מופיע בשולחן ערוך, וזה דבר שבאופן כללי כשרואים דם נצרר אני חושב שזה מוסכם שצריך להוריד אותו או לחתוך אותו, זה כתוב שם בשולחן ערוך, אבל יכול להיות שיש מקרים מסוימים שבאמת זה לא דם נצרר, יכול להיות שזה סתם, שבאמת יש מקרים, נכון, אז יכול להיות שיש, נכון, יכול להיות שיש מקרים באמת שזה לא, לא, יכול להיות שיש מקרים שבאמת רואים משהו שהוא באמת לא בעייתי, לא כל דם שרואים שם הוא דם נצרר. בדיקת העופות אחרי השחיטה, הגמרא בחולין דף ט עמוד א אומרת, בהמה וחיה בחזקת איסור עומדת עד שיוודע לך במה נשחטה. נשחטה הרי בחזקת היתר עד שיוודע לך במה נטרפה. כלומר, אחרי שחיטה, מן הסתם בהמה כשרה, ולא צריך לחפש כל מיני טרפות אחרי השחיטה. למרות הדבר הזה, כבר בתקופת, תקופות קדומות ותקופת הראשונים, התברר שיש מציאות של טרפות בריאה, ובעקבות הדבר הזה שולחן ערוך פוסק לגבי בהמה למתת א', אין צריך לבדוק אחר שום טרפות מן הסתם חוץ מן הריאה, צריך לבדוק בבהמה וחיה אם יש בסירחה, וכל הפורץ גדר לאכול ולא בדיקה ישכנו נחש. אז יש בדיקה שצריך לעשות בריאה בבהמה, והרמ"א אומר שנהגו לנפח כל ריאה, כל זה בבהמה. מה קורה בעופות? לגבי עופות לא מצאנו חיוב כזה בשולחן ערוך, אבל בפוסקים מאוחרים יותר, גם תשובה של הרב פיינשטיין, גם תשובות אחרות, הרב ווזנר ותשובות אחרות מדברות על זה שבימינו הרבה פעמים יש מחלות ויש דברים שצריך לבדוק ריאה של עוף. מה זה לבדוק ריאה של עוף? ריאה של עוף לא בודקים בניפוח, מסתכלים שהיא בסדר, שהיא לא מחוצה. אתה תראה אותה שהיא חולה, אתה אשר תראה את זה בעין. ואם אתה מסתפק, תמשש. הכשרים טובים בודקים כל ריאה של העוף בעין, וכשיש צורך במישוש. הכשרים פשוטים יותר יסתפקו במדגם, ולא יבדקו בצורה כזאת. דבר נוסף שהבאתי כאן, שהוא בדיקה גם כן, שמצד ההלכה לא היה צריך לבדוק, אבל משהו כנראה השתנה היום, זה צומת הגידים. שולחן ערוך יורדיה סימן נ"ו סעיף א', ניתלו צומת הגידים או נפסקו טרפה אף על פי שכל העצם קיים. יש צומת של גידים, צומת שיש 16 גידים, שזה בין הרגל התחתונה ובין השוק למטה, יש צומת של גידים. אם גיד נקרא שם, אז כתוב כאן בשולחן ערוך שזה בעייתי, שזה ממש טרפה. הדבר הזה לא כתוב בהלכה שצריך לבדוק אותו. כתוב שאם זה נקרא, זה בעייתי. בעבר לא היו בודקים את צומת הגידים. אבל לפני כמה עשרות שנים התברר שהמציאות השתנתה. שבמציאות שלנו בהרבה מקומות הגידים קרועים. אחת הסיבות לדבר הזה זה בגלל שמפטמים הרבה את התרנגולות, אין להם כוח לעמוד על הרגליים וזה קורע את הגידים. ולכן יש מקומות שהם אומרים אנחנו לא בודקים את הגידים בכלל, לא בודקים כי לא כתוב בהלכה שצריך.
והכשר מאוד פשוט, כך יעשה. בדרך כלל גם הכשר מאוד פשוט יעשה מדגם. יבדוק. פה ושם יעשה מדגם לראות שפחות או יותר זה בסדר. הכשרים מהודרים יבדקו בכל תרנגולת את צומת הגידים. כאשר יש שתי צורות של בדיקת צומת הגידים. הכשרי מהדרין טובים של הרבנות יבדקו את צומת הגידים במישוש. כל תרנגול ימששו. הכשרי בדץ הטובים יחתכו כל צומת הגידים ויפתחו לראות שהכל קיים. עכשיו יש מקום לדון לכאורה באמת לחתוך ולראות בעיניים זה הכי טוב. אבל יש שני דברים שצריך להגיד. א', מסתבר ששוחטים טובים יודעים לזהות ב-100% במישוש. הרב ורנר, כשהייתי אצלו לפני שנים, הוא עשה אצלו במשחטה בדיקה. הוא לקח 1,000 עופות והוא נתן לשוחטים שלו לבדוק במישוש, ואז הוא חתך ופתח את כולם, את כל אלה שהם הכשירו. כלומר, מדובר, הם הכשירו כמעט הכל, כנראה שלא יודע כמה היה. פתח וראה שהם טעו בשניים, שזה כלום. יחסית, זה אומר שהם באמת במישוש שהם טובים. יש ויכוח אפילו בתשובות והנהגות, הוא רוצה להגיד שאולי כשאתה חותך אתה יכול לגרום לפעמים נזקים אחרים, ואולי לא תמיד אתה מבין בפתיחה, אבל בכל אופן הכשרי בדץ תמיד יחתכו ויפתחו, יראו את צומת הגידים בעיניים. הכשרי מהדרין טובים של הרבנות יעשו על ידי מישוש. הכשרים פשוטים יותר לא יעשו אפילו על ידי מישוש, אלא רק במדגם. כלומר, מדי פעם ימששו, מדי פעם יבדקו, אבל לא בצורה. הכשרים טובים ידאגו גם שמראש העופות יהיו טובים יותר. בדרך כלל, הכשרים טובים, אתם תראו שהתרנגולת קטנה יותר. הכשרים, תרחופים יכול לראות, הכשרים שלפעמים תרנגולת מאוד גדולה, אין בעיה. אבל לפעמים אולי פיתמו אותה יותר מדי, ואז יש עוד צרות. אחרות ועוד כל מיני דברים שיכולים להביא. בדרך כלל הכשרים יותר טובים מראש ידאגו שלא יפתמו, מראש ידאגו שכל התנאים יהיו יותר טובים, ואז זה גם עוזר לעניין הזה של צומת הגידים. חייב להגיד שתמיד מעלילים על זה שהכשרות תמיד אנחנו צער בעלי חיים, יש בעיות שצריך לתקן, יש בהחלט בעיות, אבל דווקא הכשרים טובים אז הרבה פעמים דואגים גם לדברים האלה, אולי לא בגלל מחשבה על צער בעלי חיים אלא מחשבות אחרות, אבל בסוף זה גם משפיע על הדבר הזה, הפיתום וגם הדברים האחרים, וגם צער בעלי חיים זה נקודה שבהחלט צריך לקחת אותה בחשבון. צריך לבדוק או לא צריך לבדוק? צומת הגידים? צריך או לא צריך? תראה, אני... מי בודק כלום המוח? מישהו בודק כלום המוח של התרנגולת? תראה, השאלה היא כזאת, השאלה היא... כלום המוח, אולי שם אחד יש לחור בסדר. השאלה היא מה אחוז השכיחות? זה השאלה. השאלה היא מה אחוז השכיחות? איזה אחוז מחייב ומה אחוז שיש? זה כל זה חומרות מסחריות, זה כסף. השאלה היא, תראה, הדבר הזה הוא משתנה מאוד, הוא משתנה מאוד בין תקופות לתקופות, בין מקום למקום, הוא משתנה. יש מקומות, אני הייתי עם השחטות, שיש מקומות... מה ההלכה? עזבו את הלכה של ביזנס. מה ההלכה? תראה, השאלה היא על איזה אחוז. אם מדובר על יותר מ10%, בוודאי שצריך לבדוק. תשובת משכנות יעקב, זו השיטה המקלה. יש כאלה שחושבים שמיעוט מצוי הוא אפילו פחות מזה. 5%, אפילו פחות. לגבי כמה זה קורה, הצומת הגידים, זה מאוד מאוד משתנה. אני ביררתי קצת במשחטות. יש לפעמים מקומות שגידלו את העופות בצורה לא הכי טובה, ובאמת יכול להיות אחוז לא מבוטל של בעיות בצומת הגידים. אחוז לא מבוטל. מצד שני, הרבה פעמים כשהמשחטות גידלו, כשגידלו אותם בצורה טובה והכל היה בסדר, באמת זה אחוז יותר קטן. אני חייב להגיד שאלה ששחטו פעם בכל המקומות לא ראו את זה, כי זה לא היה כל כך. הפיתומים וכל הדברים הלחוטים, זה בימינו קורה הרבה יותר. אז ככל שיש תעשייה שעושה בעיות, אז גם כאן יכולות להיות בעיות יותר גדולות. טוב, לגבי המליחה אני לא מתייחס עכשיו, אבל כמובן שצריך לדעת איך לעשות את המליחה. ואיך למלוח בצורה טובה ונכונה, מדובר על כמויות. אתה צריך שיהיה שטיפה טובה, שיהיה הרבה מלח.
למלוח בפנים, בחוץ, בדרך כלל את המליחה ברוב המקומות גוי עושה, זה בסדר, אבל צריך לראות שהוא עושה טוב ולהשגיח. מליחה בפנים, בחוץ צריך, זה עוד סיפור שאני לא נכנס אליו עכשיו. כתבתי בסוף על בשר שנתעלה מן העין, שזה כאילו דבר שכמעט לא קורה היום, אבל זה יכול לקרות. יש כל מיני מקומות שלפעמים, ועל זה היה קצת בלגן בזמן האחרון, שלפעמים יש ארגזים של עופות טרפים בכל מיני מקומות גדולים, שמים אותם באיזה מקום, ושמים גם קשרים בצד שני שם, אבל לא תמיד יש משגיח, לא תמיד רב נמצא שם, ויש תקלות לא מעט שלפעמים מתערבבים דברים. על זה היה עכשיו בלגן בשבועות האחרונים. צריך לשים לב, לראות שבאמת, אם זה טרף, זה נמצא במקום מורחק, שיש השגחה, שמישהו שם לב איך לסדר בין הטרף לקשר. אלה תקלות שיכולות להיות כשאין השגחה רצינית, ואז הבשר נתעלה מן העין ומתחלף ונעשים כל מיני דברים שהם לא בסדר. אני לא נכנס לכשרות הבשר שהיא נמצאת בעמודים האחרונים, את זה אפשר ללמוד בעצמכם. שני העמודים האחרונים, 4 ו-5, מדברים על בשר חלק. אבל אני רוצה לנסות לראות מה המסקנות של הדברים שדיברנו עכשיו. יש אפשר לומר שיש, זה לא מדויק, אבל אפשר לומר שיש שלוש רמות. יש רמה אחת שהיא כשרות רגילה, לא מהדרין. אני חייב להגיד, כמעט על כל העופות היום כתוב מהדרין. אבל יש מהדרין שהם לא כל כך מהדרין, שהם כשרות רגילה, נקרא להם. יש כאלה שזאת כשרות מהודרת של הרבנות, מהדרין של הרבנות, ויש כשרויות של הבדצים הטובים. עכשיו, לא כל מה שכתוב בדץ זה אומר שהוא, כן, אבל בוא נגיד בדץ הידה החרדית, והרב לנדו, ו... הרב רובין, כן, יש עוד כמה שהם נמצאים בבדצים הטובים. עכשיו, בדרך כלל, הבדצים הטובים באמת יקפידו על יותר דברים, מה שאמרנו כאן. קצב השחיטה יהיה יותר איטי. בדרך כלל יחתכו את צומת הגידים. אתה תראה שזה חתוך. אתה תראה את התרנגולות יותר קטנות. אתה תראה דברים שנעשים יותר טוב. מצד שני, כמו שאמרת קודם, השאלה היא האם הכל חובה מצד הדין או הכל זה תוספת. עכשיו, למה זה חשוב לדעת? כי אם אדם, למשל, יש אנשים שהם אין להם בעיה בבנק, בתזרים, הם קונים הכל הכי מהודר שיש, קונים את הפירות הכי מהודרים, הם קונים קילו תפוחים ב-18 שקל, 16, יש כאלה, כן? יש להם, קונים בחנויות יוקרתיות יותר, יש להם כסף, אין בעיה. אדם כזה, נגיד לו, ברור, תקנה את ההכשר הכי טוב, אתה מקפיד בהכל, מהדר בהכל, תהדר גם בזה. אבל הרבה אנשים אין להם ככה, הם קונים למשפחה, זה קשה הוצאה כזאת. וגם אם באמת ההכשרים האלה יש להם הרבה פעמים משהו יותר טוב, זה לא אומר שזה הכרחי. ובאמת הכשרים טובים של הרבנות, הכשרים מהדרין של הרבנות הטובים שבהם, הם הכשרים טובים. נכון, אז הם יבדקו במישוש ולא יחתכו. בסדר, אז מה? בדקו במישוש. אבל זה עדיין הכשרים טובים שאפשר לאכול אותם ולסמוך עליהם לכתחילה. למשל, מהדרין של הרב אריאל, מהדרין של הרב צפניה דרורי. עכשיו, זה נמצא על הרבה דברים שיש. מהדרין עוד חפר, שזה היה פעם הרב ורנר, היום זה הרב וייס, אבל זו אותה משחטה שם. אלה הכשרים של הרבנות, יש עוד. יש ברשימות למשל שכושרות מפרסם כל הזמן, יש תמיד ויכוחים מי להכניס ומי להוציא לרשימה, זה לא הלכה למשה מסיני, קשה לדעת בדיוק, אבל אפשר לראות, יש להם באינטרנט רשימה שלהם של כושרות, יש דברים שיש מקום אולי לפעמים להוסיף, להוריד דברים מהרשימה, אבל... אתה צודק. אפשר להתקשר לכושרות, להתקשר אליהם ולברר אצלם. ולראות
איך אתה יודע בכלל מה זה? סתם, בסדר. אז אפשר להתקשר אליהם, לברר. בכל אופן, יש אצלם, ויש עוד רשימות, יש עוד דברים שפעמים אפשר להוריד ולהוסיף. אני חייב להגיד, תראו, בדרך כלל איפה שאדם גר, יש איזה שלושה הכשרים בסופר וזה, אלה הכשרים באזור. אז אדם פעם אחת מברר. זה לא שזה כל כך קשה, לא כתוב שם באתר, תתקשר. תתקשר, תברר, ההכשר הזה, אתה תדע, מי שחשוב לו כשרות, הוא בעניינים. הוא יודע, הוא רואה, הוא יודע, ואפשר לברר, ואפשר לדעת. יש עוד הכשרים, תראו, על כל הכשר מדברים ככה וככה, אבל יש עוד הכשרים טובים שאולי הם באמצע. אני לא אתן בדיוק דרגות, יש את הרב מחפוד, ויש עוד הכשרים שהם טובים, אפשר לשחוט בבית. יש לי אופות קטנים. נכון, אפשר. יש לי הכי קטנים. יש לי יותר פעם רבע אוף, יותר פעם חצי אוף. אז יכול להיות שזה גם עוד עוזר. בכל אופן, גם זה הכשרים טוב, הרב מחפוד זה הכשר טוב, יש עוד הכשרים שהם בהחלט טובים, אני לא אמרתי את כל הרשימה, אמרתי כמה. מצד שני, לא צריך להיכנס לפאניקה, ואפשר לאכול אצל אנשים בבית, אנשים שמקפידים על הלכה בצורה טובה, בטח מדובר על הורים וסמים וסבתות וגם אחרים, בסך הכל, רוב העופות היום, כתוב עליהם מהדרין, אבל הם באמת, בוא נאמר ככה, למרות שהייתי שואף ליותר, אבל זה לא דבר שאפשר להגיד שהוא טרף. ראינו את הדברים כאן, בסדר, אז הקצב יותר מהר, זה... בסך הכל אני חושב שמותר להתארח בבית ולאכול עופות שיתנו לכם, כלומר על בית דתי שהוא מקפיד בסך הכל, ולא צריך לחשוש. אבל כשאתם קונים, תקפידו לכתחילה לקנות בצורה יותר טובה מהמהדרין היותר טוב של הרבנות או דברים אחרים. ודבר אחרון שאני חייב להגיד, ואני חייב ממש לרוץ, כי הבטחתי לנהג מונית, הוא אמר לי, אחת אנחנו יוזבים. אז אני חייב. אז אני אגיד על זה קצת, אני רק אגיד מילה אחת. תראו, יש בלגן עכשיו, ויכוח חדש, על הכשר שנקרא השגחה פרטית. אז אני רוצה להגיד, אני לא אוכל מההכשר הזה, ואני לא נכנס בכלל לבדוק אם הוא טוב או לא טוב. לא נכנס. אבל, יש דבר אחד שמבחינתי הוא דבר בסיסי ועקרוני, מרן הרב קוק זצ"ל בחזונו כשהוא דיבר על הרבנות הראשית, הוא הבין שרבנות זה משהו ממלכתי לכל עם ישראל. כשמדובר על כשרות יש משמעות וחשיבות מאוד גדולה להכשר ממלכתי שיש לו ראייה של כלל ישראל. אז תגידו רגע, מה עם הבדצים? כל הבדצים הטובים לפחות במפעלים הם תמיד יהיו הכשר שני. כל דבר שאתה קונה, חבילה של במבה, של זה, יש רבנות ויש בדץ. הם מנסים לקחת ולהוסיף עוד קומה לכל מיני דברים, בסדר. דבר שהוא יכול להוסיף, לשדרג, לפעמים גם לרבנות זה טוב שיש עוד מישהו שנכנס ו... אבל, ההכשר של השגחה פרטית, הוא מנסה להתנגח, לבטל את הרבנות, לצאת נגד ולעשות אלטרנטיבה. לעשות משהו אחר, ואז איך לקרוא לזה, לא כשרות, השגחה, שאי אפשר, עכשיו יש בגד שמאפשר את זה. אני לא מוכן לקנות ממישהו שהמטרה שלו זה לחפש אלטרנטיבה לרבנות, לנפץ את ההכשר הממלכתי. חוץ מזה שיש עוד דברים כדי לעשות יותר בזול, אז הם עושים ברית נאמנות עם הבעל הבית, ואין משגיח קבוע, אלא יש משגיח שקופץ לפעמים. אז משגיח שקופץ לפעמים, יש לו משמעות הלכתית, אבל יש דברים שזה לא מספיק, שאתה חייב שיהיה מישהו במקום. וברית נאמנות עם אדם שלא שומר תורה ומצוות ולא מקפיד, אין דבר כזה בהלכה. בהלכה בשולחן ערוך כתוב, אי אפשר לסמוך על דבר כזה. ואני חייב להגיד שלמרות שאני בעצמי משתדל לרוב הדברים כן לחפש הכשר מהודר יותר, גם של הרבנות, אבל אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לדעת שהכשר רבנות במדינה זה דבר בסיסי, זה הבסיס. על זה יש עוד קומות, וחוץ מה שאמרתי קודם, אני חייב להגיד, זה ממש מרגש. לדעת, מדינת היהודים, מדינת ישראל, יש לה הכשר של המדינה.
זה דבר מדהים. הכשר, המדינה דואגת להכשר, שבכל מקום יהיה הכשר, חשוב לכל מקום. אנחנו לא אמריקה. יכול להיות שבאמת יש באמריקה OU ו-O זה, שיש שם דברים שהפרטות שהולכות. אפשר לעשות כאן עוד תוספות לפעמים, עוד הכשרים, אתה רוצה להוסיף. אבל דברים שמבטלים את ההכשר הממלכתי, אני חושב שזה ממש פגיעה. פגיעה, אנחנו בתור מדינת ישראל צריכים שיהיה הכשר ממלכתי שמסתכל על הכל. להגיד שהדברים מושלמים ברבנות, התשובה היא לא. לא. לא מושלם. אבל זה שלא מושלם, זה לא אומר שאתה הולך ומנפץ את הכל. יש הרבה דברים טובים. יש הרבה כלים שיש למדינה, כלי עקיפה ודברים אחרים שאין להכשרים אחרים. ויש הרבה דברים לא פשוטים. זה שלמשל אין מספיק כסף לרבנות ואין זה. יש לפעמים משגיחים שמשגיחים על הרבה חנויות בבת אחת בצורה אולי שהיא לא טובה. לפעמים יכול להיות שיכולנו להשיג משגיחים יותר טובים אם היינו משלמים להם יותר כסף. יש עוד בעיות, זה לא שמושלם. לא שמושלם, צריך לעבוד וצריך לשפר. אבל צריך לשפר מבפנים, צריך להוסיף מבפנים. אדם לעצמו יכול לקחת ולהדר יותר ולהוסיף עוד דברים. יש הרבה הכשרים מהדרין של הרבנות וגם הבדצים. בכל החבילות שאתה קונה, תמיד הכשר שני, אז תמיד אתה יכול לקנות מהדרין. וכשאתה קונה מהדרין אתה מרוויח, הרבה פעמים אתה מרוויח שזה לא חליבת שבת או דברים. גם אם אפשר להתיר, אתה מרוויח דברים, יש בזה יתרונות. אבל הדברים שאמרתי יש להם שתי השלכות. א', שחשוב לנו מאוד שגם אם אדם מהדר בדברים, הוא יודע שיש חשיבות להכשר הממלכתי, הוא נותן לו חשיבות, הוא לא מנפץ אותו, הוא לא מתנגח בו, אלא להפך, הוא מנסה להעצים אותו ולתת לו את המקום שלו. ודבר שני, שהכשר הרבנות זה הכשר שהוא טוב, שאפשר לסמוך עליו. טוב, לא יודע, טוב זה יחסי בעולם הזה. אבל זה לא דבר ש... במציאות שלנו יש כאלה שהכל שחור לבן, או טרף או כשר. יש מצבי ביניים, אתה לא צריך להגיד שהכל טרף בשביל לאכול יותר מהודר. אנחנו מבינים, קצב שחיטה יותר מהיר, פחות מהיר. מה זה אומר, זה טרף? זה לא אומר, זה טרף. אתה יכול להגיד, באמת, רבנות זה כשר, ואנחנו אוכלים ויכולים להתארח אצל אנשים, אבל בן תורה משתדל שיהיה קצב קצת יותר איטי, ואני חייב להגיד, ככל שאנחנו נשתדל יותר ונקנה יותר מהדרין, אז גם יש עניין המפעלים. זה מחזק גם את הרבנות בסוף, כי אז באים המפעלים ורוצים לעשות... יש המון קיבוצים שלא חולבים בשבת רגיל, רק עם גרמה, רק עם זה. למה הם עשו את זה? לא שנהיו דתיים פתאום. ראו שיש ביקוש. ככל שיש ביקוש, זה מוסיף גם להכשר, גם לחזק את הרבנות. זה מורכב מה שאמרתי, הרבה יותר קל לחיות בשחור לבן. אבל מה לעשות? הלכה היא לא כזאת, הלכה היא מורכבת, וזה לא בדיוק שחור לבן. אז ניסיתי לצייר את הדברים, בעזרת השם יתברך, שנזכה גם להוסיף ולהיעדר בענייני כשרות, ולאכול דברים הכי טובים אצלנו בבית. מצד שני, לשמור על כל מה שיש, לחשוב על כלל ישראל, לחשוב על כל עם ישראל בכל מקום שיהיו להם דברים כשרים, להבין את המשמעות גם של הרבנות והממלכתיות שזכינו לה, ברוך השם בדורנו, שאלפי שנים עם ישראל לא זכה למה שאנחנו זכינו.